התחלתי לצייר אחרי הלידה שלי ארבע שנים בערך ומאז אני מציירת כבר בגן וגילו שאני הכי טובה בזה עברתי לישראל ב-95 ומאז אני גרה ועובדת כאן בתל אביב. כשהגעתי לארץ, אמת הכל השתנה. אני אמת לא יוכלתי להמשיך בקצב מה שקודם, ברוח מה שקודם היה. כשהתחלתי לצייר אבסטרקט יותר, ובהמשך גם השתלבתי עם הפרחים. לכל ציור הכי חשוב את הבסיס, זה קובע מה יהיה. יש דברים מקריים בתמונה, מה שאחר כך עוזרים לי, איפה שהמקרה גורם תופעות יפות, אז אני משלימה עם אינטואיציות שלי. כשהייתי בפינה של הבחיים, פתאום הבנתי שהדת הזה, מה ששמה במרכזו את היופי על ידי גינות ופרחים, כמה הוא צודק בזה שאנחנו מאפסים את היופי ומגיעים על ידי היופי לאיזשהו שלמות. פתרון אחד להחזיק את היופי, לצייר אותם. בתמונות הם נשארים איתנו עד בכל החיים שלנו.